אחת העבודות החשובות ביותר בתקופה הזאת זה עין טובה ולימוד זכות. אנחנו היום צריכים ללמוד איך להסתכל אחד על השני. רובה דרובה של עם ישראל, גם אלה שהם הולכים בדרכים לא נכונות, חיים בצורה לא נכונה, על פי אמונתנו והשקפתנו ודרך התורה, בוודאי שכולם צריכים לחיות על פי התורה, ובעזרת השם ממש בקרוב זה גם יהיה. אבל אנחנו רוצים להגיד שהיום רוב עם ישראל שוגג אנוס בבחינת תינוקות שנשבו. לכן אנחנו צריכים להסתכל בעין טובה, ללמד זכות. אדרבה, להגיד לקדוש ברוך הוא, להפוך את כל המציאות הזאת. היצר הרע היום הוא משתולל בעוצמות שהרבה צדיקים אומרים שמבריאת העולם לא היה כזאת מציאות קשה מבחינת היצר הרע כמו שבדור שלנו. לקחת את הנקודה הזאת, נהפוך הוא, ללימוד זכות על עם ישראל. כי באמת רובה דרובה של עם ישראל ועמך הצדיקים כולם, והם שוגים, הם אנוסים, הם לא יודעים מימינם ומשמאלם מבחינת האמת הרוחנית, האלוקית, האמונה בקדוש ברוך הוא. וברוך השם אנחנו רואים שעם ישראל מתעורר התעוררות עצומה ונפלאה, שבעצם כל הגאולה תלויה בהתעוררות הזאת שקורית עכשיו. העבודה שלנו זה הרבה ללמד זכות על עם ישראל, הרבה להתפלל עבור עם ישראל. ואחד הטענות שאנחנו יכולים וצריכים לטעון, להגיד לקדוש ברוך הוא, בעולם עם ישראל אנוס שוגג ותינוק שנשבע, בבקשה תרחם על עם ישראל. יש עכשיו עת רצון לגילוי רחמים מאוד גדולים, והקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו להתפלל על עם ישראל וללמד זכות על עם ישראל. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.